אז מה הדבר הכי חשוב להגשמה שלך? ומה יעזור לך לעשות את ההגשמה הכי הכי קלה? אז אם אתם חדשים בערוץ שלי, שמי עדי פז ואני מאמנת להגשמה, מלווה ומאמנת ליצירת מציאות, והערוץ שלי כולו עוסק בהגשמה, יצירת מציאות, חוק המשיכה, מדיטציות, העידן החדש. אז אם אתם ככה מתעניינים בדיוק בדברים האלה, אז ודאו שלחצתם על הפעמון וככה תקבלו התראה על כל הסרטונים שלי. אז מה יכול לעזור להגשמה שלכם להפוך להיות יותר קלה? הרבה מאוד פעמים אנחנו כל כך עסוקים בכל הפעולות שאנחנו צריכים לעשות, בממש להשפיע על הדברים, כי זה גם הדרך שבה לימדו אותנו לעשות דברים. אנחנו צריכים לעשות כדי ליצור את המציאות שלנו, וזה לא רחוק מהאמת. אבל יש חלק מסוים שהוא הדבר המשפיע והמכריע ביותר. ואני יכולה להגיד שכשאני מחברת אנשים למי שהם, לעצמם, לטבע שלהם, לרצונות האמיתיים שלהם, למי שהם באמת, ההגשמה הופכת להיות הרבה הרבה יותר קלה. ואני אפילו יכולה להגיד שככל שאנחנו מתקרבים לחלקים האלה, שאולי קיבינו, אולי דיכאנו, מה שקורה זה ממש כמו איזושהי זרימה של אנרגיית חיים שלא הייתה זמינה קודם, וכשאנחנו נותנים לה לצאת, ההגשמה פשוט קורית באופן טבעי, ובלי שאנחנו אפילו נתאמץ לעשות. אז מה קרה לנו ולמה בעצם צריך להתחבר שנייה לעצמנו? למרות שאנחנו אולי חושבים שאנחנו מחוברים. אנחנו התרחקנו מעצמנו, מהרגע שבגדול זה איזשהו תהליך שקרה ביותר מ100 שנה האחרונות, אבל מהרגע שאנחנו התרחקנו מהטבע, התרחקנו גם מהטבע שלנו. שימו לב לקצב החיים שלנו, זה לא קצב חיים שבהכרח מתאים לכולם, וזה גם לא קצב חיים שמאפשר לנו להבין, לאבד ולדעת בדיוק מה אנחנו רוצים. וזה רק דבר אחד שבגללו התרחקנו מעצמנו וזה משפיע על ההגשמה שלנו. הרבה אנשים חיים בדרך המיינד ולא בחיבור שלהם לגוף או ללב או לרגשות, ולכן הם גם לא תמיד יודעים מה הם רוצים. הרבה אנשים מסתובבים עם רצונות של אחרים, וכשאני רוצה משהו של מישהו אחר, אין לי את הכוח הזה, אין לי את ההנאה הפנימית הזאת שבאמת דוחפת אותי להגשמה ובאמת מזמינה אליי את המציאות שלי. וגם בואו ניקח את המקום הזה שבאמת הרבה מאוד פעמים אנחנו חיים בהרבה מאוד סטרס, מצב שהכי הכי הכי מצמצם אותנו ולא מאפשר לנו למשוך את מה שאנחנו רוצים, ואנחנו בעיקר בגלל כל המקומות האלה שקיבינו ואנחנו לא מאוזנים ולא מחוברים בהכרח לקצב הטבעי, לרצונות שלנו, לטבע האישי שלנו, אנחנו לאט לאט מאבדים מהאנרגיית חיים הטבעית, מהאנרגיה הזאת שהיא מניעה את ההגשמה, שהיא זו שמושכת אלינו את כל מה שאנחנו רוצים. חוק המשיכה עובד תמיד, אוקיי? אבל האם אני מושכת לחיי את מה שאני רוצה? אז אם אני רוצה שההגשמה שלי תהפוך להיות הרבה יותר קלה, שאני אצליח ליצור את המציאות רק מעצם היותי אומרת זה מה שאני רוצה ליצור בחיים שלי, אני רוצה קודם כל לראות מה רמות האנרגיה שלי, אם הם לא בשיאן ברוב שעות היום, חוץ מהזמן שצריכים ללכת לישון, אז אני רוצה לבדוק, אולי אני יכולה להתחבר מחדש לכל מיני מקומות שבהם תיארתי, אוקיי? ואני מזמינה אתכם לשאול שתי שאלות חשובות. אחד, איזה דברים וכמה הם, מה המינון שלהם בחיים שלי, מורידים לי את האנרגיה, ומה משמח אותי ומטעין אותי באנרגיות. זה שתי שאלות חשובות שפשוט יתחילו להניע את המקום הזה שאנחנו רוצים ליצור בהגשמה הטבעית שלנו. אני מזכירה לכם, הגשמה היא משהו טבעי, הדברים צריכים לבוא לנו בקלות, ואם זה קשה, כנראה שחלק מהדברים שדיברתי עליהם רלוונטיים גם אליכם. אז אנחנו מתחילות
ומתחילים עם שתי השאלות האלה. מה יכול להטעין אותי? מה משמח אותי? וכמובן להתחיל לבצע, ומה מוריד לי את האנרגיות. לחיי ההגשמה הקלה שלכם, תחזרו לצפות בסרטונים הבאים. להתראות.